אזולאי, דור שוורץ. מעדיף לשחרר לשערבי כדי להתחיל את המהלך מההתחלה. אס יוצא, הנגיחה הזו, קרגיל מציל. הנגיחה הייתה של סגיב אליהו. הנה שערבי שמעלה את הכדור. היציאה של אס לא הייתה טובה, לא הצליח להגיע אל הכדור. והנה הכדור עושה את דרכו לרשת. בא קרגיל ושולח את הכדור הרחק הרחק, כמה שיותר רחוק מקו השער. יוסי לוי. אברבנאל, לא בנבדל, שטייפה ידו, מסמן להמשיך. הנה כדור ארוך, מחפשים את חסן. חסן השתהה קצת, הנה חסן, הנה ההזדמנות שלו. עובר את השוער. אבל מה הוא עושה? אולי עודף של ביטחון עצמי, הוא יצא החוצה. היה צריך לבעוט עוד קודם לכן. קרן לפתח תקווה, אולי ההזדמנות האחרונה, אנחנו כבר בדקה ה-90. סולוב מנסה להגיע מצב ביתה, הנה הביתה! וזה היה קרוב, שיהיה חרבים. כמה ראוי היה השער הזה, אם היה מופקע. הנה גיר אביב, לא מחכה, הוא פועל, וזה כל כך קרוב.